לעולם אדוני דברך ניצב בשמיים. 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 יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתעשה למען שמך הגדול הגיבור הטהור והנורא הנכתב בנו נקרא שהתכוונו בו, ולמען קדושת החג ולמען המקום הקדוש הזה שלא זזה ממנו שכינה לעולם, ולמען רבבות אלפי ישראל המפילים תחינתם לפניך, ותחוס ותחמול ותרחם על כל עמך ישראל שבארץ ישראל ובכל מקום שהם נמצאים, ותחוס ותרחם על חיילי ישראל ועל כל כוחות הביטחון ועל כל עמך ישראל בישובה בנחת, ותצילם ותצילנו מחולאים רעים ומתאונות דרכים ומהתנגשויות ומרעידות אדמה ומן החרב ומן השבי ומן הביזה ומכל אויב ועורב ומן המחבלים והמפגעים ומכל מיני מרעין בישין, ותבטל מעליהם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות, וזור עלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות, והפר עצת אויבינו ושונאינו בכל מבקשי רעתנו. תסרם ברוח תישאם וסערה תפיץ אותם, יהיו כמו צלפי רוח ומלאך אדוני דוחה, יהי דרכם חושך בחלקלקות ומלאך אדוני רודפם. תיפול עליהם במט ובפחד, בגדול זרועך יתמו כבן כבן תמו זרועך בגדול, בפחד ומתנו תיפול. חרבם תבוא ויובל, קשתותם תשברנה. כל הקמים נגד עם ישראל ונגד צורת ישראל תעשו יפה עצתם, הוצאו עצה ותופר פרו דבר ולא יקום, כי עמנואל ונאמר כל כלי יוצר עלייך לא יצלח, וכל לשון תבוא מתך המשפט הרשעי. זאת נחלת עבדי אדוני וצדקתם איתי נאום אדוני. אדוני ומריבה עליו בשמיים מרעם, אדוני ידין נפשי ארץ ויתן עוז למלכו וירם קרן משחו. ונאמר אדוני חונן וחטיבינו זוהר ובקריב ובשועתות בעצרה, ונאמר בעצרה הנה יעקב וממנה יבשע, ונאמר בכל צרתם לא צר, ומלאך פניו הושיע באהבתו וחמרתו גאלה בין התלם ונשיאם כל ימי עולם. ונאמר מי אל כמוך נושא עוון ועובר על אש על שקדיף נחלתו, לא החזיק לעד אפות יחבץ חסד הוא, ישוב ברחמנו ים כל חטאותם. תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם אשר נשבעת לאבותינו ממקדם, וייתן מציון ישועת ישראל, שוב אדוני שבות עמו, יחל יעקב ישמח ישראל. מי שברך אבותינו
אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף דוד ושלמה, ואליהו הנביא ואלישע הנביא וכל הקהילות הישרות והתמימות. הוא יברך וישמור ויחזק וירומם את כל הקהל הקדוש הזה. מלכה ועלמא יברך ידכם ויזכה ידכם, שמע אל בכל צלותכם, תתברכון ותשתזמון מכל צרה והקטעה, וימם רד אדוני בסעתכם ויגן בעדכם, פרוס סוכת שלמה עליכם, תא ביניכם וביניהם, ויסלק שנאת חינם מביניכם, וידע ביניכם ובינינו אהבה ואחווה ושלום ורעות, ויאמר די לצרותיכם ויאר אפלתכם וירפא לכל תחלואיכם ויתמיד בריאותיכם ויצליח פרנסתכם. תזכו לגדל ביניכם ובנותיכם לתורה ולמצוות ולחובה ולמעשים טובים בנחת ובקלות. אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. תזכו לשנים רבות נעימות וטובות, ובא לציון גואל ונאמר אמן. מי שברך אותנו אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף דוד ושלמה, יברך את כל חיילי צבא ההגנה לישראל, כל כוחות הביטחון. מלכה דעלמא יברך ידכם ויציל אותם וישמור צאתם ובואם מעתה ועד עולם, ויעטרם בעטרת ישועה וכתר ניצחון, וידבר שונאינו תחתיהם אמין, ויציל אותם מכל צרה ומצוקה ומכל מרע מחלה ומכל מכשול ותקלה. חיים בהם תשפטו כי אדוני אלוהיכם הולכים לכם נחם לכם כל לבכם להושיע אתכם ונאמר אמן. למען החי ורעי אדברה שלום בך, למען בית אדוני אלוהינו אבקשה טוב לך, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. גדל והתקדש שמיה רבה, בעלמא דיברה חרעותיה וימליך מלכותיה ויצמח פורקניה ויקרב משיחיה. חי יכול ויום יכול וחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. שמיה רבה מברך לעלה ולעלמי עלמיה יתברך, וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל. שמיה דקודשה בריחו לעילה מן כל הלכתה שירתה תשבחתה ונחמתה דאמירה בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיהון ועל כל תלמידי תלמידיהון יתבי ועסקים באורי תתת משתתי ואת רועדנו ובכל אתר ואתר אלנה ולהון וכל שלה מחיינה וחסדה וחיי עריכי וזוני רביחי ורחמי מלכודם אלהם הרי שמיה ורעה ואמרו אמן. שלמה רבה משמיה חיים ושבע וישועה ונחמה ושזבה ורפואה ופעולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. עלינו לשבח לאדון הכל, לא תקדו לא רוצים לכם שלא עשו לי הרוצו יתנו לו יזמון וכבוד שלא יזמון חלקים וקוראים שכינת עוזו בכוכבי מרומים הוא אלוהינו אינו ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. הרב הראשי
הרב מצגר. מי ייתן מציון ישועתה ושוב אדוני שירות עמו יגן יעקב שמח ישראל יתגדל ויתקדש שמך רבה בעלמא דיברך ירעותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויתרחב משיחה בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן שמך רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמך דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה שירתה ושמעתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן שלמה רבה משמיה חיים ושבע משועה ונחמה שזבה ורפואה וגאולה וסליחה וכפרה ורווח והצלה לנו כל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו וברחמיו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. Видишь, а Юра приехал с вами на автобусе? Ага.